יום 3. אז אני כרגע בנסיעה, הורדתי את ליה בגן ואני ממשיכה למשרד שלי. וכן, לא סיפרתי לכם כל כך, רק הראיתי לכם אותה ככה פה ושם כמה שניות, אבל יש לי בחורה ממש חמודה שעובדת בשבילי עכשיו, קוראים לה ניבין, ואני בטוחה שבוולוג מסזר אתם עוד תראו אותה עוד הרבה, והיא ממש ממש חמודה. וזה קטע מצחיק, כי כאילו היא התחילה בתור צופה שלי, ואז היא הזמינה אותי לאפר אותה לאירוע, ומפה לשם התחברנו, ואז הזמנתי אותה אליי לערוץ וצילמתי את הסרטון שעוד לא יצא לי לערוך ולעלות, אני אומרת את האמת, ומשם כאילו נוצר קשר, ומפה לשם מסתדר, ובדיוק הייתי צריכה מישהי חדשה בשביל המחירה של המברשות והכל, וזהו, וניבין עכשיו איתי ואני כל כך שמחה ואני מתה עליה, אז ניבין, אני יודעת שאת צופה, אז I love you. וזהו, עכשיו אני בדרך באמת למשרד, ויש לנו עבודה לעשות ביחד, הבאתי בשבילה מחשב בשבילה עכשיו, אז אנחנו נארגן למחשב, כן, אני לא יודעת, כאילו זה מצחיק אותי בימים האלה של ולוגמס, שכאילו אני אמורה לצלם והכל, אז הרבה מהימים אני פשוט כאילו במשרד, אני מתנצלת שאני לא מסתכלת עליכם, אבל נראה לי עדיף שאני אסתכל על הכביש. אז יהיו ימים כאלה שכאילו אני אהיה במשרד וזה, וזה היום, תשמעו, אני אומרת לכם את האמת, צריך לעבוד בחיים. אני עכשיו במשרד, אני פה על המחשב שלי, ניבין כאן על המחשב שלה, הגיע הזמן, ואני מתחילה להיות רעבה, אבל קצת גשום אז לא בא לי לצאת לאכול, ועכשיו יש לי שוב את הדילמה של מה להזמין, של מה מגיע לכאן. בא לי סושי ממש, אבל אסור לי. זה ארוחת צהריים שלי היום, חומוס מסבך. אז יש את המקום הזה ליד העבודה שלי, ליד המשרד של החומוס, הוא ממש טעים, ואמרתי להם שהזיתים ממש טעימים לי, אז הם הביאו לי את הזיתים הביתה, איזה חמודים. זה מה שאני אוהבת במקומות כאלה, שזה קטן בביתי, אז כלום כאלה נחמדים תמיד. בקיצר, אני, בזמן שאכלתי לבד, הסתכלתי קצת מהפלאפון, אני רוצה תיק גב, לשים את המחשב נייד שלי בתוך התיק גב, כי זה לא נוח לי שאני צריכה לשים את זה בתיק בצד, ואז כואב לי בכתף עכשיו עם ההיריון בכלל. אז הסתכלתי קצת על תיקי גב וזהו, עכשיו נחזור לעבוד. טוב, אז אני עובדת כאן בינתיים קשה מאוד במשרד, וסוף סוף אני יכולה לספר לכם אחד הדברים שברגע זה ניתקתי את הטלפון וסגרתי את כל העניינים האחרונים, ואני יכולה לספר לכם, אני יודעת שהרבה שאלתם אותי לגבי התחתונים והגוזיות, מה קורה עם זה? רגע, הפסקתי עם זה בגלל המברשות, אז לגמרי לא, זה עדיין נמכר באתר בנותבנות.co.il, ובאמת הקשבתי לכם, אני יודעת שאמרתם שהמחיר הוא כבד לכם, ואם אני יכולה באמת לנסות להשתדל ולעשות מבצעים ודברים כאלה, אז לא רצינו לשגע אתכם עם מבצעים, ופשוט לקחנו כמה חודשים לחשוב על איך אפשר באמת להוריד מחירים, ואני שמחה כל כך להגיד לכם שהמחיר של התחתונים הבייסיקים, התקנו אותם מעכשיו במקום 3 ב-100 שזה היה, אז מעכשיו זה 4 ב-100, אז יש. הדגמים היותר מיוחדים, באמת אלה עם התחרה וכל אלה, שם באמת אין מה לעשות עם המחיר, אי אפשר, שם זה נשאר 3 ב-100, וגם לגבי הגוזיות. אז לגמרי עדיין למחירה שם. אני אגיד משהו קטן על המידות, כי הרבה שואלים אותי, בגלל שזה כאילו קנייה אינטרנטית של בגד, אז הם שואלים אותי, רגע, זה מידות של נערות, מידות של נשים, זה לגמרי מידות של נשים. אני, כשאני לא בהיריון, לובשת את המידה מדיום, וזה מושלם עליי. אתם יודעות את הפרופורציות של הגוף שלי, אני לא הכי רזה בעולם. עכשיו שאני בהיריון, אין מה לעשות, דברים גדלים, אני לובשת עכשיו לארג' והוא טוב לי, גם בהיריון, זאת אומרת, הוא לא קטן לי, בגלל שזה לייקרה, זה נמתח וזה גמיש, וזה
זה יכול לעבוד, זאת אומרת, גם שבאופן כללי אני לא לארג', נגיד אם אני אכנס עכשיו לקסטרו, אני לא יכולה לשים מכנס לארג', כי אני בהיריון והכל יתרחב, אני הרבה יותר מלארג' כרגע, אז התחתון לארג' כן עובד עליי, ולצד השני, נגיד לנערות שכן רוצות לקנות, אז שאלתם אותי אם זה לא מידות של נערות, אתם לא בטוחות, אז אני יכולה לתת לכם קצת שתבינו, נגיד קים שהיא נערה ויש לה גוף של נערה והיא רזה, השמאל עובד עליה גם, זאת אומרת, למרות שרק יש שמאל, מדיום ולארג' הם מאוד מאוד גמישים בגלל הלייקרה, אז אל תפחדו יותר מדי עם המידה, אני חושבת שאם את חושבת שאת שמאל, או את חושבת שאת מדיום, או את חושבת שאת לארג', זה כנראה יעבוד. אז אני יודעת שזה קצת בעיה עם האינטרנט, אבל זה לא נמכר בחנויות, זה נמכר רק באינטרנט, באתר, שוב, בנות co.il. אז זהו, רק רציתי להתקן לכם, זה ממש לייב, כאילו עכשיו ניתקתי את הטלפון, ומהרגע הזה זה הותקן. אז כן, that's the news, זה מה שחדש כרגע. קיבלתי עכשיו משלוח למשרד, אני חייבת להראות לכם, ככה כיף להתחיל את היום, סתם לסיים את היום, 4 מאסקרות, וכתוב כאן, היי אשלי, השנה יצאה פעילות, בלה בלה בלה, שגרירה מאסקרה, את נבחרת להיות שגרירה לשנה הקרובה, והנה 4 מאסקרות המובילות, ואני יכולה לקבל כל השנה מאסקרות של בק, איזה כיף לי. אני כרגע בגבעתיים, ואני הולכת להעביר סדנה, והיה לי עכשיו קטע, מה זה מעצבן, אתם לא מבינות אפילו. הלכתי לדואר, ובמקום ללכת לסניף בתל אביב לידי, שאני בדרך כלל הולכת אליו, אמרתי, אני כבר הולכת לגבעתיים, אז אני אלך לסניף בגבעתיים, וכאילו על הדרך, וקבעתי תור מראש לדואר, שזה אחלה שירות, ולקח לי זמן למצוא חנייה, מצאתי חנייה, הגעתי בדיוק בזמן, הקלטתי את זה, והם לא נתנו לי להשתמש בכרטיס אשראי, כי הוא על שם עידן. וכאילו בסניף ליד הבית שלי כבר מכירים אותי וזה, וכאילו נותנים לי, כאילו אני משתמש בכרטיס, והם לא נתנו לי להשתמש בו, וזה היה מה זה מתסכל. בקיצור, אני אצטרך ללכת שוב לדואר מחר בבוקר. כן, וגם היה עוד משהו קצת מעצבן, ואני אספר לכם. בדרך כלל כאילו לא הייתי מספרת לכם דברים כאלה, אבל אני אספר לכם. מישהו התקשר אליי, שאני לא יודעת מי הוא. שאלתי אותו איך הגעת אליי, הוא אומר לי ככה וככה נתנו לי את המספר טלפון, טוב בסדר, אני רוצה לקדם משהו ברשת, בלה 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 בלה. אני אומרת, תקשיב בחור, תודה, אני כאילו לא מעוניינת, תודה, זה לא וזה. והוא אומר לי, את יכולה לתת לי את יכולה לקשר אותי ליוטיובריות אחרות אז? ואמרתי לו, תקשיב, כמו שאני לא הייתי רוצה שיתנו את המספר טלפון, שכאילו החברות שלי ביוטיוב יתנו את המספר טלפון שלי לכל מיני אנשים שאני לא יודעת מי הם, אני לא מרגישה בנוח לתת לך את המספרי טלפון שלהם, וסליחה. ואז הוא אומר לי, הבנתי את הגישה שלך, שיהיה לך בהצלחה בחיים שלי, וניתק לי בפרצוף. ואני כזה, what the fuck? כאילו, אתה התקשרת אליי, אתה רצית לעשות איתי משהו, אתה רצית, ואני כאילו, אני לא חייבת לך כלום, אני לא יודעת מי אתה, נראה לך, אין לי מושג מי אתה, נראה לך, אני הולכת לתת לך את המספרי טלפון של החברות שלי. איזה אנשים חוצפנים. בקיצור, היה לי קצת יום מעצבן כרגע, אבל הכל עושה, אני לקחתי לעצמי כזה 2 דקות באוטו, להירגע, להוציא את הכל ולהיכנס עם אנרגיות חיוביות לסדנה. הילדה בת, לא רשום לי, 13. בת 13. אז הולך להיות כיף וצחוקים, ואני יודעת שהרבה מכם פונים לסדנות וכאלה, אז אני לאט לאט מפסיקה לקחת סדנות לקראת הלידה, אני כבר די עמוסה, אז אם ההורים שלכם מדברים עם ניבין וזה, וכאילו זה לא מסתדר וזה, כאילו זה הסיבה, בסדר? כאילו, סורי, אבל כן, צריכה ללדת. לא יכולה לקבוע, וגם מלא איפורי ערב וקלות וזה שאתם מתקשרות וזה, אני רק אגיד לכם מראש, בגלל שגם אני אמורה ללדת, אז אני לא יכולה לקבוע לא איפורים ולא סדנאות, לא לחודש פברואר, מרץ, אפריל, אני לא קובעת כלום. ממאי והלאה, אני כרגע גם לא יכולה לקבוע, כי אני לא יודעת מה יהיה איתי, כאילו עוד חצי שנה. אז כל הקלות שמתקשרות ורוצות לקבוע לאוגוסט, ליולי, שנה הבאה, אני ממש מתנצלת, אבל כרגע אני לא יכולה להתחייב שאני באמת יאפר עד אז. אז נראה לי הכי טוב זה אם תתקשרו למזכירה,
למספר שכאילו מפורסם. הכי טוב אצלי זה חודש וחצי לפני האירוע ולנסות לתאם. אני יודעת שזה קצת מלחיץ, אבל כן, אין מה לעשות, זה מה שצריך לעשות. טוב, יאללה, אני מקפלת את הכל ואני הולכת להעביר סדנה. לעשות שלום? כן. מה קורה משפחה? אפשר להגיד שלום למשפחה? הלו. איזה כיף. מה נשמע? איזה כיף שאנחנו פה איתן. אז הבנות הזמינו אותי לשבת לאכול איתם. יש כאן מאכלים טובים. וזאת הפעם השנייה שאני כבר פה, אז אני כבר מרגישה כבר בנוח להוציא מצלמת ולוג וכאילו אני בבית. היה לכם כיף? כן. חידשתי? הצלחתי לחדש משהו? כן. בטוח? חידשתי הכל. היא יודעת הכל, היא רואה את כל הסרטונים. אומייגאד, תראו את העוגה הזאת. היא ביקשה. אומייגאד, זה מטורף. רגע, אני גם אראה להם. זה כישרון. זה אביבה הכינה את זה. זה כאילו לא קנוי. זה היא הכינה. אבל אתם אומרים שגם היו פיצות, היו פיצות, אבל זה... אני פשוט רוצה שנשמיד. זה, אומי וואו. היא ידעה שמצלמים בלוג, אז היא רוצה שנשמיד. בזמן שאתה מרדים את ליה, אני אוכלת את זה. טוב לעצמי. מזל טוב לעצמה. יש לה יום הולדת. בת 13. איזה חמודה. זה... היה ממש כיף. אוקיי, מעולה. היה מאוד כיף. היה ממש. הם אחיות. נכון, אין אנחנו אחיות. לא נראות. לא, והיא בדודה, נכון? כן, בדודה. טוב, אני מקווה שאני בפוקוס כרגע. יצאתי מהסדנה והיה לי כל כך כיף שאני אפילו לא זוכרת את כל העצבים שהיו לי לפני, באמת. אחת המשפחות הכי חמודות שיצא לי להיות אצלם. אני, כמו שאמרתי, פעם שנייה שאני כבר אצלם, וכל פעם בסוף אני יושבת ואוכלת איתם, וכל כך נהנית איתם, והיה לי הכי כיף באמת בעולם. אז עכשיו אני תכף בבית, האמת צ'יק צ'ק, אין פקקים, אין תנועה בכלל. ואני רק צריכה לוודא שאני לא עושה פה טעויות, תמיד אני מסתבכת כאן על הגשר הזה. אני צריכה ימינה? נראה לי? לא. יואו, נראה לי הייתי כאילו בעיקרון צריכה ימינה. אוף, זה מה שקורה כשאני לא שמה ווייז, ואני אומרת לעצמי, אני יודעת איך להגיע. אז חשבתי שאני יודעת איך להגיע, וטעיתי. נראה לי סגרו פה את הכביש, נראה לי פעם היה פה ישר. האזור הזה תמיד מסבך אותי. טוב, נראה לי בונים פה, אז נראה לי שינו פה. אז נראה לי אני עושה פה ימינה. זה נראה לי חדש הרחוב הזה. טוב, אין לי מושג, אבל אני הולכת אחרי זרם. הנה מה כתוב פה, ארלוזורוב, תל אביב. זה מה שאני צריכה, סבבה. אוקיי, עכשיו אני ברמזור אדום. היה לי שם רגע, הייתי צריכה להתאפס. בקיצור, כן, אז היה לי שם ממש כיף. אכלתי מלא, אכלתי את הכינוחים הכי טעימים של החיים שלי, כמו שראיתם, ועכשיו אני בדרך הביתה. הבגז שלי מלא בדברים, אני לא יודעת איך אני אקח את הכל למעלה, אבל נסתדר, או שחלק נשאיר בבגז ומחר ניקח. אז כן, קבעתי לעצמי תור לדואר מחר, בעקבות זה שלא יכלתי להיות בדואר היום. רגע, בוא נראה, לפה זה איילון ולפה זה ארלוזורוב. מה קורה פה? צ'אנגו, מה קרה בבית שלי? אתה חי? אתה חי? אתה לא נראה חי. אתה רואה מכבי? המצב של מכבי לא רע כרגע. לא בונה על זה. מה נשמע עידן? אתה עייף? היה לך שבוע קשה. ג'אנגו, מה קורה עם כל הספרים של ליה? ג'אנגו קרא. ג'אנגו קרא? ג'אנגו אתה גאון. מכירים כלב שיודע לקרוא? תראו, היא כזאת חמודה. היא שלחה אותי הביתה עם דברים טעימים.
בואנה עידן, אתה חייב לראות את זה. היא מכינה את זה לבד. מה זה? זה עם קרם פטיסייר ומילפי כזה. פתחי, מה? כך, אני לא יכולה לצלם אותך ולפתוח. אתה חייב לי, כאילו, היא מכינה את זה לבד, תראה איזה יופי. זה לא מדהים? טוב, חכת איתם. הטעמת כבר אחת כזה? כן. ממש טעים. זה ממש טעים. זה בשבילי? אתה יכול לאכול אחד. מה זה אחד? אני 2. השאר זה לי ולליה. הכל זה בשבילי. יש שם עוד עוגה גם, עם תותים. עוד עוגה? עוד עוגה, שגם אני ממליצה לך, ויש גם סלט ביצים. קשור סלט ביצים. זה לאחרי העוגה, שתקנח עם סלט ביצים. קיבלנו מארז מטורף של תה. זה טוב לך, רק אם אוהבים תה. נכון? קינמון וליקוריץ. ליקוריץ. אקליפטוס ועדרים. ותה ירוק, כמו שאני אוהבת. ג'ינג'ר, וזה, יואו, איזה כיף הולך להיות לי. תראו איזה יופי, הסוכר. יואו, מדהים, איזה כיף. אני הולכת לערוך את הוולוג הזה עכשיו. כן. כן. שיהיה לכם ולוג למחר. אז יאללה. לילה טוב, צ'או. ביי.